היום אני עובד, עובד את המימון וההחזר. כל לילה המסך רק מטמטם, למרות כל המידע והקדמה בן אדם לא מתקדם. אני יכול לעבוד כל היום, מודף את הזנב עד הלילה, מזונות ומיסים וכנסות ולישון. זה לא מספיק לי וזה לא די לה, בסוף אני נשאר עם כלום. בסוף אני נשאר עם כלום. מה זה משנה? בסוף אני יוצא עם כלום. בוקר טוב, נפלת מהמיטה, בחוץ שוב מחכה לך המחבש. עדיין לא תפסנו את השיטה, מקווה שנתאושש לפני שנתרושש. המספרים משגעים את הראש, במילים אין עם מי לדבר. כשכסף הוא דבר קדוש, הבן אדם שווה רק את מה שהוא מוכר. בסוף אני נשאר עם כלום. בסוף אני נשאר עם מה זה משנה, בסוף אני יוצא כלום. איך את שוב נותנת לי תקווה, אצלך תמיד נראה שזה עובד, אצלך תמיד נראה שזה עובד. הבניינים מסביב נוצצים, מכוניות על הכביש חדשות. יש לי אותך, יש לך אותי, וכל הזמן יש לי פחות ופחות. בסוף אני נשאר עם כלום. בסוף אני נשאר עם בסוף אני נשאר עם כלום. אני נשאר עם כלום. בסוף אני נשאר עם כלום. מה זה משנה? בסוף אני יוצא עם כלום.